בוא נראה, ננסה למצוא אותה ביחד, את הילה כהן. לקוח אל על רץ בהתלהבות אל הטיסה ללונדון, בדרכו להפתיע את הדיילת הילה כהן, שעסוקה באותו זמן בדבר שהיא יודעת לעשות הכי טוב, לתת שירות. היי הילה, מה נשמע? הכל טוב? אברהם ועוד כמה עשרות לקוחות טופ התבקשו להעניק את כרטיס ה-A-Word הזה למי שבעיניהם מעניק את השירות הכי טוב. זה מיוחד בשבילך. בבקשה. מגיע למי שעובד קשה גם כן לעשות דברים כאלה. נושאי טופ של אל על, כמו אברהם, מבלים באוויר לעתים אף יותר מאשר על הארץ. תודה. כשנוסע כזה קובע מי כאן אלוף בשירות, הוא יודע על מה הוא מדבר. זה עניין של הרגשה. לא תוכל להסביר. זה שירות, זה הבנה, מקצוענות, הובלה, מנהיגות, הכל ביחד. בא? בא. תודה רבה לך על הכל. תודה. באמת. וואו, את נראה שהיא מתרגשת מאוד. אבל זה כלום לעומת מה שמגיע. לא, זה כבוד גדול, וזה באמת הפתעה מדהימה. אני מאוד מאוד מתרגשת. מרקו, סיפור יוצא דופן גם בקבוצה המצומצמת של אלה שקיבלו מלקוחות מרוצים את כרטיס ה-A-Word. הכל לעשות בחיוב. הוא קיבל, שימו לב, 4. העבודה שלנו יותר לתת, לתת כמה שיותר, הנוסע מרגיש את זה. לקוחות מרגישים היטב מתי זה שירות מהפה החוצה ומתי זה יוצא מן הלב. במיוחד לקוחות טופ-PL, הם יודעים לזהות את המצוינות. הם יודעים לזהות את המחויבות, הם יודעים לזהות את האותנטיות. מר רביד פיק, בבקשה. החיפוש אחר עובדי חטיבת השירות שקיבלו מנושאי הטופ את כרטיס ההוקרה המיוחד, מוביל אותנו אל מי שלא באמת עשתה הרבה, חוץ מלהציל את חיי הנישואין של אחד הלקוחות. הוא היה נורא מוטרד, כי הוא היה צריך לקנות איזושהי מתנה לבת זוג, וזה היה יום נישואין, אני לא טועה, והוא שכח פשוט לקנות את זה. אינגריד הבינה עד כמה חמור מצבו של הבעל השכחן. הוא היה צריך ממש להמריא תוך חצי שעה. היא הקימה כאן חמה לזעיק הדיילות, התקשרה בבהילות לחנויות הדיוטי פרי ותפקדה למופת במצב החירום הרומנטי שנוצר כאן. בסופו של דבר כן הצלחנו לקנות את זה, הבאנו לו את זה, הוא נורא הופתע, הוא היה ממש נדהם שהצלחנו לעשות את זה. הצלחת לו את הנישואים. משהו כזה. אהלן, שלום, תודה. לי כיף לטוסים אליו. חי יניק אחרונה את כרטיס ה-A-Word לאחת הדיילות שפגש בטיסה למילאנו, היא זכרה את שמו. קשה אמר חיון, כיף לראות אותך שוב בטיסתנו. זה רגע שקנה אותי, זה רגע שגרם לי להבין שאני נכנס ואני מרגיש בבית. זה משנה איך הוא מרגיש, ובעיניי שירות איכותי זה איך הלקוח מרגיש. מה שקסם לי זה שהיא זכרה את שמי, זה חימם לי את הלב, החלטתי לתת לה. בבקשה, תרצה גם גרביים, שתהיה טיסה נעימה. נושא הטופ כך הבינו באל על עם כפי הנראה המומחים הגדולים ביותר לשירות. זה דברים קטנים שרק אלה שנוסעים הרבה יכולים להרגיש אותם. שיודעים גם להשוות, שמכירים שירות אחר לנוסעים. אני סנטור גם כן בלופטנזה. אין את זה שם, את מה שיש באל על, לא מקבלים בשום חברה אחרת. ולכן סמכו מאוד באל על על הענותם למיזם כרטיסי ה-A-Word. הלקוחות נרתמו בכזאת חדווה ועם כזאת אהבה. גם האנשים מקבלים את זה בהתלהבות להיות חלק מזה. אז תגיד לי אתה, זה ווין, ווין, ווין. דוקטור גבי זוהר הוא מומחה לשירות, מרצה על הנושא וחוקר את התחום. כל נושא נתינת השירות במדינת ישראל הוא נמצא ברמה מאוד ירודה. אנחנו לא יודעים לתת שירות. וכאשר אתה מגיע לגוף כמו אל על, ואני רק לאחרונה נתקלתי במתן שירות מדהים. לדברי דוקטור זוהר, מערך השירות באל על מתמודד עם קונפליקט ייחודי. מצד אחד זה קהל שבוי, שאתה לכאורה יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה. מצד שני זה קהל שיכול לרשות לעצמו לעשות, ואנחנו מכירים את הקהל הישראלי. כי אם אתה מרגיש בבית,
אז מגיע לך הכל. שלום גברתי, בוא אני אעזור לך עם המזוודה. זאת אומרת, יש כאן קונפליקט מאוד מאוד גדול, ואנחנו רואים בעצם את יכולת התמרון היוצאת מן הכלל בעיניי, של אל על, בתוך הפטיש והסדן הזה. 10,000 סקרי שירות מבוצעים באל על מדי חודש. הנתונים מצוינים. זוהי דרך חיים. זוהי דרך של אהבת אדם. זוהי דרך של תשוקה יוקדת לעשות מעל ומעבר. מיזם כרטיסי ה-A-Word מוכיח שמאחורי הנתונים האלה עומדים האנשים ששירות הוא טבע ראשון ושני עבורם. זה טבעי. זה חלק ממני לחייך. להיות אמפתית לנוסע. אני משתדלת לבוא כל פעם עם הרצון הכי גדול לעשות את המקסימום. אנחנו טיפוסים מסוימים שאוהבים לתת שירות, ומאוד מתחברים גם לנוסעים שלנו. כשהנוסע יוצא מהטיסה בחיוך, זה הכל בשבילי.